השיר שנלמד היום זה נידה אל-חסן, או אפשר גם לקרוא לו סאוט אל-חסן. נידה אל-חסן, מה זה נידה? נידה אל-חסן. מה זה נידה? האי הזאת בסוף זה כאילו לעשות את הייצור, נידה, נידה. תחול כאג'י תנדי עליק, תנדי. זה קריאה, זז. לקרוא. לקרוא? אבל קריאה של המלך, like a call. אוקיי? נידה זה call, קריאה. ושכון הוא אל-חסן? חסן תני. شكون هذا الحسن الثاني؟ الملك. هو الملك دي المغرب. أي هو كان الملك ديال المغرب من 1900 تال 1999. أي لا يعطيك الصحة. وشكون الملك ديال دابا؟ محمد السادس. برافو عليك يفي. هذه الغناية اللي غنتعلموا اليوم سميتها نداء الحسن ولا صوت الحسن؟ تخف ما زي الصوت؟ كول. صوت زي دروم صوت زي كول. صوت صغير. كول. صوت الحسن. إذا نحن تخف نغيب بמילים. سؤال שאלה למה בחרתי בשיר הזה להיום? שכון יעמדיה. كتبت لنا. אז אני בודק מי קורא מי... اليوم 49 عام لهذه הצעדה הירוקה. צעדה זה במסירה الخضراء. בדיוק. השבוע מרוקו 49 עם, אנחנו גם תכף נדבר היום, כאילו יהיה לנו שילוב קצת עם רקע היסטורי, שיעזור לנו להבין מה קרה, מה האירוע הזה, מה המשמעות שלו, מה השליחויות שלו, כאילו עד היום, בעצם עם יחסי מרוקו עם עוד מדינות, עם ישראל, עם צרפת, עם ספרד, עם ארצות הברית וכו'. ואז דרך השיר אנחנו גם נבין קצת יותר, נרגיש אפילו, את הרוח הזאת שהייתה במצעד הירוק. מי שכתב את המילים של השיר הזה זה פתח אללה אל-מג'ארי, שהוא גם זמר מרוקאי ומלחין וכותב מילים, והמלך ביקש ממנו לכתוב את המילים. Okay, it was the king who asked actually the Fath al-Mghari to write the lyrics, like to write, לכתוב שיר פטריוטי, שיר לאומי, שמתאר את האירוע הזה. אנחנו גם נגיע לזה תכף. אוקיי, בואו נשמע את הקריאה של המלך. בכוונה שמתי כתוביות בעברית, מכיוון שהוא מדבר קצת בספרותית. אוקיי? אז אני שמתי כתוביות, הוספתי כתוביות בעברית. זה המלך קורא לעם המרוקאי ב-5 בנובמבר 1975, והוא אומר שמחר אנחנו יוצאים כאילו המצעד הירוק, הוא נותן כאילו את הגרין ליין כאילו למצעד הירוק. شعبي العزيز غدا إن شاء الله ستخترق الحدود. غدا إن شاء الله ستنطلق المسيرة. غدا إن شاء الله ستطؤون أرضا من أراضيكم وستلمسون رملا من رمالكم وستقبلون أرضا من وطنكم العزيز. כן? זה כמובן חלק מדיסקור שלם, נאום שלם של המלך, שקורא לעם שלו, מהצפון לדרום, מזרח, מערב, יהודים, מוסלמים, אמזירים, ברברים, ערבים, כולם. בעצם זה גם אירוע שקצת איחד בין העם המרוקאי, במיוחד אחרי כמה מקרים שניסו לקודטה, לעשות קודטה, להפיל את המלך בעצם. למי ששמע על האירוע של סחרת, אפשר לקרוא על זה בנפרד, זה סוג של הוביל לזה שהמלך הבין שהוא צריך לאחד את העם ולעשות משהו גרנדיוזי, כאילו כמו שהאבא שלו, המלך מוחמד חמישי, הביא עצמאות למרוקו, אז הוא רצה גם להחזיר את השטחים הדרומיים של הדרום לריבונות של מרוקו בעצם. אוקיי. נעשה כזה ב10 דקות, לא יותר מזה, כאילו קצת מסע היסטורי כזה, קצת להבין בדיוק על מה השיר מדבר, ואז نمشيخ לשיר. محمد الخامس هو هذا، هو خلق في 1909
הוא מת في 1961. אני בינתיים מדבר במרוקאית, למה פהמתוני? שהם לא מבינים אותי, תגידו לי. הוא المغرب, אנחנו תכף נראה את זה, בעצם מרוקו הייתה מתחת השלטון גם הספרדי וגם הצרפתי, לא רק צרפתים שלטו שם אלא גם הספרדים. וב-1956, בזמן מוחמד החמישי, מרוקו קיבלה עצמאות, סטיקלל. כשהוא הלך לעולמו בפברואר 61, מי החליף אותו? חסן השני. חסן חסן תאני. תאני. בדיוק. אז אל-חסן תאני הוא החלק في 1929, في 1961 הפך להיות מלך, וכשבמרוקו יש עיד וטני, חג לאומי, בשם עיד אל-ערש, נרשום בצ'אט עיד אל-ערש, חודש שזה, יולי, אם אני לא טועה. נכון, עבור המלך הממלכה של המלך. השישי, בדיוק. זה נקרא עיד אל-ערש, שגם כל הקהילות היהודיות שותפות. כאילו משתתפות, וכאילו כל קהילה, כאילו כל קהילה, כל עיר יהיה שם ראש הרב, ראש הקהילה, ראש העיר גם יהיה שם, והרב יברך את המלך. ומקשטים את כל הערים בדגלים בדיוק, של בדגלים, וזה נכון, זה בדיוק גם מה שהולך לקרות השבוע במרוקו. כל מרוקו, כל אזור הולך להיות עם דגלי מרוקו, עם אורות, כמו יום עצמאות כזה. והופעות בכל מיני ערים, וגם, האמת, גם מחוץ למרוקו, אני תכף אראה לכם גם. המלך הנוכחי זה מוחמד סאדיס, חלק في 1963, והפך להיות מלך ב-99, ומולי אל-חסן, זה הנסיך, אל-אמיר. חסן תלת. בינתיים לא אומרים את זה, רק שהוא הולך להפוך, אומרים בינתיים רק מולי אל-חסן, זה רק כשהוא הופך להיות מלך שמקבל את הכותרת הרשמית של תלת וכן הלאה. אז הוא הולך להיות המלך אחרי זה. אז זה קצת השושלת, וזה כאילו מהשושלת של עלאוויין. עכשיו, שבוע שעבר למדנו שיר, יא מגלו יא מדואו למי שהיה איתי, והסיומת של השיר הייתה כזאת. הסוף של השיר היה ככה. אללה ינסר סידנה סידי מוחמד. מה זה אומר? על איזה מוחמד מדובר פה? מוחמד החמישי. לא, על מוחמד השישי. על המלך הנוכחי. אוקיי. הוא אומר אללה ינסר סידנה. איך תרגמנו את זה? ישמור. ישמור, כאילו שינצח. כאילו שהמלך ינצח, סידי מוחמד, האמיר מולי אל-חסן, והנסיך מולי אל-חסן ראינו, הבן שלו, והאמיר מולי רשיד, האח שלו, של המלך, והאוסרה אל-עלוויה, אוסרה זה המשפחה, אל-עלוויה זה השושלת של העלוויין, שהם הממלכה מהמאה ה-17, וראיה מגרביה, ראיה והדגל הוא מרוקאי, ופה המעבר לשיר שלנו של היום, הוא סחרה מגרביה. מה זה? הסהרה המערבית. הסהרה המערבית היא מרוקאית, ורת בקה מגרביה ותישאר תמיד מרוקאית. דימה מגרביה, תמיד מרוקאית. תמיד מרוקאית. השיר הזה שלמדנו זה שיר שעבי כזה, דור ביה שיבני וזה, ובכל השירים, כמעט לדעתי בכל השירים השעביים או גם שירים של ראי וכולי, תמיד מסיימים עם התבנית הזאת, כאילו עם לברך את המלך ולציין שסחרה מגרביה. שתבינו כמה הנרטיב הזה הוא מאוד מאוד חזק בזיכרון הקולקטיבי של המרוקאים, וגם בכל אירוע באים ומזכירים לך את זה. למי שייך את הסחרה, וכמובן אנחנו נראה את זה גם בעניין של המפה של מרוקו. אוקיי, בואו נמשיך. אוקיי, אז ראינו עכשיו קצת מהמלכים שבמרוקו. עכשיו מרוקו הייתה מתחת השלטון הספרדי, כאילו הספרדים שלטו באזור הצפוני והדרומי של מרוקו, והצרפתים באזור האמצעי, כאן. אז זה מסביר קצת גם למה הספרדית משפיעה, כאילו מבחינת השפה,
למה יש יותר ספרדית בצפון מרוקו, לעומת כאילו יותר צרפתית במרכז מרוקו. עכשיו מרוקו קיבלה עצמאות ב-1956, גם מהספרדים וגם מהצרפתים, אבל ספרדים מהחלק הצפוני והצרפתים מהחלק הזה. החלק הדרומי של מרוקו כאן נשאר מתחת כאילו השלטון הספרדי. אז מה קרה? חסן השני רצה להחזיר את הסהרה המערבית הזאת, כל הערים האלה להחזיר אותם לשטח של מרוקו, לריבונות של מרוקו, וזה מה שכאילו קרה, הייתה הקריאה הזאת שלו, שקרה לכל העם המרוקאי להשתתף, וזה קרה ב-1975, שמרוקו רשמית כביכול, כי לא כל העולם עכשיו מסכים על זה, ואנחנו תכף נראה גם למה, כביכול כאילו החזיר את זה באופן רשמי לריבונות של מרוקו. אז פה נכנס העניין, כאילו פה זה היה יותר עניין סמלי של כאילו של המצעד הירוק הזה, מכיוון שכבר באום כבר אישרו את התיק הזה של כאילו שהבקשה הזאת של המלך חסן השני, וגם היה הסכם שם, הסכם מדריד, כאילו עם חסן השני, עם פרנקו, שבעצם כן הולכים אני מקצר קצת, זה כאילו הרבה פרטים היסטוריים, אפשר לקרוא על זה, יש המון חומר האמת, סרטים דוקומנטריים, מכתבים וכולי, אבל בסופו של דבר כן חסן השני מקבל אישור, שכן הולכים להחזיר את החלק הדרומי של מרוקו, אז כל המצעד הזה זה היה משהו יותר סמלי, משהו להראות לעולם שמרוקו יש לה יכולת להחזיר את השטחים שלה באופן כאילו peaceful, איך נגיד peaceful? בשלום. בשלום. פוליטי עדין. פוליטי לא עדין. במלחמה. כאילו להראות, לעשות שיעור לעולם שלא חייב מלחמות או לא חייב נשק, להחזיר אדמה. עכשיו, מה אתה תגיד לו יופי, אז הכל נראה טוב ויפה, עכשיו אם תלכו לגוגל מפס, אוקיי? ותרשמו מרוקו, תראו מה הולך לתת לכם. אוקיי, אני רושם מרוקו, זה מעכשיו, כן? בשביל גוגל מפס, יש פה גבול. עדיין יש גבול. בדיוק, וזה נקרא Western Sahara, הסהרה המערבית. בשביל גוגל זה לא חלק ממרוקו. ובשביל מרוקו אסור. שום ספר לא ייכנס למרוקו אם הוא מחלק את המפה. כשעבדתי בקונסוליה הבריטית, הזמנו כמה ספרים והחזירו אותם כי בדקו והמפה לא הייתה שלמה. כן, המפה של מרוקו לא הייתה שלמה, אז זה לא מקובל. אני יכולה לספר קטע מהטיול. אני גם מראה מפה, ויש את הקו הזה, איך שעלה בעל חברת האוטובוסים לאוטובוס, והוא ראה את המפה, אמר תקפלי אותה מיד ותעלימי אותה. למה אם יתפסו אותך, אוי ואבוי לה. את בבעיה, בדיוק. ומאותו זמן הורדתי את הקו בגרפיקה, והדפסתי בלי הקו. יפה מאוד. זה טעות כזאת, אף פעם אל תעשו במרוקו, זה באמת כאילו, לוקחים את זה ברצינות. זה מקום שאין מקום לביקורת על הנושא. ופה מפה כזאת גם הופתעתי, פעם ראשונה הגעתי למחלקה של מזרח תיכון באוניברסיטת בן גוריון, ואני רואה כזה בהול, כל מיני מפות כאילו של מהעולם המזרח תיכון וזה, ואני רואה מפה כזאת של מרוקו כזה. אתם מודעים מה זה אומר? קודם כל לא לכולם אכפת, כאילו לא לכולם מבינים קודם כל מה זה אומר, מה המשמעות של זה בשביל מרוקו. אז כן, יש מפות כאלה בישראל שכביכול מכירה בריבונות של מרוקו על הסהרה, ומוצא משהו כזה סהרה המערבית בשליטת מרוקו. או לפעמים כאילו באנגלית under Morocco's occupation, שבשביל מרוקו זה big no, כאילו אסור להגיד את זה, כי בשביל מרוקו זה חלק בלתי נפרד ממרוקו. כמובן שהסכמי אברהם, כאילו מרוקו ישראל 2020, דצמבר 2020, חלק גדול, נראה לי 90% מההסכמים האלה זה היה בעקבות זה שישראל הכירה באופן רשמי בריבונות של מרוקו על הסהרה, שזה גם היה בשיתוף פעולה עם ארצות הברית, כן? שברמה שרצו גם לפתוח... טראמפ וביבי, יחד. טראמפ בדיוק, שרצו לפתוח נציגות, נראה לי עובדים על זה, של ישראל בדחלה, באזור הדרומי של מרוקו.
להראות כאילו שכמה אנחנו תומכים. מירי רגב הגיעה לפרלמנט המרוקאי ואמרה שאנחנו מכירים בריבונות של מרוקו על זה. עכשיו, אני אתן לכם לקרוא את הכותרת, זה משהו שקרה לא מזמן, כן, אוקיי? נכון. יש עדיין טעויות כאלה פה ושם שביבי לא שם לב, כי בסדר, זה כאילו משהו שהוא חשוב למרוקו, זה לא אומר שזה חשוב לכולם, אבל עם זאת זה עדיין עניין דיפלומטי מאוד מאוד רגיש, אז מרוקו כועס, אוקיי? המרוקאים כועסים, כשהם רואים מפה כזאת, שביבי מחזיק מפה כזאת, כאילו שהם מראים מרוקו מחולקת. אמרתי שזה כאילו, אמנם זה קרה ב-1975, זה עדיין משהו שמתמשך, זה עדיין משהו שקיים, שרק שבוע שעבר הנשיא עמנואל מקרון הגיע למרוקו, המלך הזמין אותו, כי מרוקו עדיין מחפש, כאילו לא כולם תומכים, זה עדיין תיק שהוא לא, כאילו לפי האום, הוא לא סגור. לא סגור. הוא לא סגור, כי יש שם כאילו אנטיטי, איך נגיד אנטיטי? עדויות? עדויות, כאילו, בזמן שכאילו מרוקו החזירה את השטחים האלה, היו שם כבר אנשים שקראו לעצמם סחראווים והקימו מדינה ויש להם דגל, ואלג'יריה עוזרת להם דווקא, לקבוצה הזאת כאילו של הסחראווים. וזה כמה פוליסריו. פוליסריו בעצם, בדיוק. שעם זה, ובגלל זה גם זה מסביר את הסכסוך בין מרוקו לאלג'יריה, כי אלג'יריה היא תומכת בפוליסריו האלה, שרוצים עצמאות ממרוקו בעצם. אבל המלך הוא גם יודע איך להתנהג, כאילו השבוע שעבר הזמין את הנשיא עמנואל מקרון, ואני אתן לכם לראות, עמנואל מקרון שבוע שעבר, בפרלמנט המרוקאי ברבת, אומר את הדבר הבא, הוא הולך לדבר בצרפתית, אבל נראה לי שאתם תבינו על מה מדובר. Au Sahara occidental, à propos duquel j'ai souhaité, au nom de la France, préciser ma vision en m'adressant à Sa Majesté le roi Mohamed VI le 30 juillet dernier. Et je le réaffirme ici devant vous. Pour la France, le présent et l'avenir de ce territoire s'inscrivent dans le cadre de la souveraineté marocaine. מה שהוא אמר פה, שכאילו אני חוזר ומציין בזאת שכאילו הסהרה, השטחים של הסהרה הם שייכים מעכשיו ולהבניח כאילו ולעתיד לריבונות של מרוקו, הם כאילו, הוא חוזר וכאילו מציין את זה, וזה משהו שנחגג כל שנה כמו יום עצמאות. השנה זה כאילו, שוב, זה כל מרוקו הולכת להיות פסטיבל, דגלים בכל מקום, זה בקנדה, נועם, גם בקנדה הולכים לחגוג שבוע שלם את האירוע הזה, בכל עיר בעצם, כאילו בכל עיר במרוקו וגם מחוץ למרוקו, שגם לדעתי, גם בישראל לפני שנתיים, אחרי שהקימו שגרירות כאן בתל אביב, אז גם השגריר הוא גם התחיל לחגוג את האירוע הזה, שכמובן כל כאילו מוזיקה מרוקאית, וכאילו זו עוד הזדמנות לציין שישראל מחזקת את מרוקו בנושא הזה. זה הרקע שרציתי לתת, אם יש לכם שאלות מוזמנים, אם לא, אז אני אשמיע לכם את השיר שנלמד היום. הכרתם את השיר שאנחנו הולכים ללמוד היום? צריכים לשמוע אותו? אני שמעתי אותו. לפני או מה שאני שלחתי? לפני, שמעתי אותו לפני. אוקיי. טוב, אז אני משמיע לכם את הגרסה סוג שלה מחודשת, זה גם מראה, כאילו בשביל מרוקו האירוע הזה הוא גם מראה את האחדות כאילו בין המרוקאים, כמו שאמרתי, ערבים, סחראווים, מזירים, יהודים, וזה גם מה שעשו עם השיר הזה בגרסה הזאת שאני אשמיע לכם עכשיו. אתם תראו זמרים צעירים כאילו מכל הסגנונות של המוזיקה המרוקאית, וגם יש שם יהודי, מקסים קרוצ'י, האח של מייק קרוצ'י, שהוא גם שר שם. וזה גם יהיה לכם קצת פוטאג', כאילו קצת מהארכיון, כאילו שייתן לכם טעימה של האירוע הזה, מה קרה שם. כן. الله
المسيرة الخضراء مرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء الله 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 مسيرة أمة وشعب بولاد وبناته شعرها سلم وحب والغادي سعادته مسيرة أمة وشعب بولاد وبناته شعرها سلم وحب والغادي سعادته الله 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 حاملين كتاب الله وطريقنا مستقيم حاملين كتاب الله وطريقنا مستقيم إخواننا في الصحراء يسألوا للراحين القصد للصحراء أبوابها مفتوحة مسيرتنا الخضراء نتيجة مربوحة فيها أمن وسلام تاريخ مجد الوطن لا حرب لا جناح معجزات زمان فيها أمن وسلام تاريخ مجد الوطن بلا حرب لا سلاح معجزات الزمان صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء فرحي يا أرض بلادي أرضك صبحت حرة صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء فرحي يا أرض بلادي أرضك صبحت حرة مرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء مرادنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء נראה לי נסתפק בזה לעכשיו. איך הגרסה הזאת? מה אתם- יפה, יותר נכון? ברורה. כן, יותר ברורה. שהמקור הוא קצת, זה גם מקהלה שהקליטה, כאילו אני מדבר על המקור, מקהלה וקצת בשנות ה-70, אז זה לא הכי איכותי שיש. ונועם, ראיתי אותך שר עם זה, אתה מכיר את השיר, כאילו יצא לך לשיר אותו? אני יודע קצת, כמה מינים, כן. לא כל השיר, אבל כן, ההתחלה וגם קצת איך אומרים. יפה, כי האמת, זה שיר ששרים אותו הרבה בהילולות, ושמעתי אותו אפילו בחינות, כאילו, זה שיר כזה קצפי, שמח, זה כאילו גם שיר פטריוטי לאומי, זה מוציא ממך את כל ההתלהבות הזאת, כאילו, של ה... כן, יאללה. בואו נראה. אז אמרנו נידה אל-חסן, איך תרגמנו את זה בהתחלה? נידה אל-חסן, איך תרגמנו את זה בהתחלה? נידה. זה קריאתו, קריאה של המלך, זה בעצם הנאום שהוא קרא לעם שלו, אז הוא קרא להם, נדהום, נידה זה קריאה. אללהו אכבר, אללהו אכבר. אלוקים הגדול, אלוקים הגדול. כשאנשים כבר המילה הזאת זה קצת לקחה משמעות. אללהו אכבר, כאילו לוקחים את זה למקום שלילי, כי בגלל כל המלחמות והדברים האלה. בדיוק, ושזה הפך להיות משהו גם שקשור לג'יהאד, כאילו אתה אומר, לג'יהאד, אז בגלל זה, אבל אללהו אכבר, זה אלוקים הגדול. בדיוק, שימו לב, זה שכאילו גם הקריאה הזאת, המצעד הזה, הוא משהו קדוש, הוא משהו שמבורך מלמעלה, כן? ואנחנו תכף נראה גם עוד מוטיפים, כאילו, שיחזקו את העניין הזה. סאוט אל-חסן ינאדי. אז אמרנו נידה, זה השם עצם, זה הקריאה. מה זה ינאדי? איך? לא ינאדי. ינאדי אמרת? היפה.
ינדי, אם נידה, נידה. שם עצם הכל? בקריאה, אמרת מה קודם זה הכל. ינדי? אני מדבר על המילה הזאת. ינדי, קורא, הוא בדיוק אסתר. זה הפועל, ינדי זה קורא. מה זה סאוט? קול. קול. סאוט אל-חסן הקול ינדי. של חסן קורא. קול של חסן קורא. נכון. זה קול בקוף. קול כן. בקוף, כן. סוט. סוט הוא לסאוט. במרוקאית אומרים יותר סוט, אבל פה כאילו אומרים סאוט אל-חסן ינדי. באש תינדי, באש איך הוא קורא? בלסאנק יא סחרה. מה זה לסאן? לשון. לשון, בלשונך, נכון? בלשונך יא הזמרה. יא סחרה. זה כאילו, הוא הקול של הסהרה. כאילו, הוא הקול עם קוף של הסהרה. אז זה כאילו לא רק המלך שקורא לנו, אלא סהרה גם קוראת לנו. פרחי, יא ארד בלדי. שמחי אדמת ארצי. נכון. פרחי זה כאילו ציווי, תשמחי, תהיה שמחה, יא ארד בלדי, ארד זה אדמה, או ארץ, ארץ. סליחה, ובלדי, סוג של מולדתי, מדינתי, כן? בלדי. פרחי יא ארד בלדי, עלש היא תפרח, למה היא צריכה לשמוח? גואלים אותה. כי ארדק סבחת חורה. ארדק, חופשייה. תראה, חופשייה. כי הארץ שלי תהיה חופשייה, הארץ שלך בדיוק. תהיה חופשייה. הסבחת זה בא מהמילה סבח. בגלל, איך אומרים לילה טוב במרוקאית? סבחה לכם. יפה, סבח לכם, שזה כאילו, שתקום בטוב, שתהיה טוב, זה כאילו העתיד. סבחת זה הופכת להיות. חורה, חופשייה. חופשייה. הארץ שלך, איך אתה מתרגם? הארץ שלך הופכת להיות, או הולכת להיות חופשייה. הוא הפכה להיות, כי הוא פה אפילו משתמש בעתיד, כאילו בעבר, איזה קטע. כאילו, ארדק זה הארץ כאילו- שלך, לא? ארדק, נכון, הארץ שלך שלך. הפכה ארדק. להיות חופשייה. זה כאילו האירוע כבר קרה, כי הוא אחרי שכתב את המילים, זה אחרי כשהחזירו את הסחרה. יאללה, אני הולך לקרוא ואז שואחד פיקום. אללה אכבר, אללה אכבר. פה כשאומרים אללה הוא, זה כאילו הדמה, כאילו בערבית ככה, כאילו מסיימים את אומרים אללה, כאילו הצמיחות, עושים אללה הוא אכבר. לא אללה אכבר, אללה הוא אכבר. صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء فرحي يا أرض بلادي أرضك صبحات حرة. شكون يقرأ؟ تغز. الله أكبر، الله أكبر. صوتك لسان ينادي. صوت الحسن. صوت الحسن ينادي. بلسانك يا صحراء فرحي يا أرض بلادي أرضك صبحت حرة. برافو عليك. حرة זה כאילו חופשי. ואיך אומרים חופש? כאילו freedom. חור, לא? חור, נכון. כאילו אני חופשי. חופשי זה חור. ויש גם מילה חוריה. כן. שזה גם חופשייה, לא? חופשייה, כן. מורדנה لازم يكمل بالمسيرة الخضراء. מה זה מורד? שזה גם שם כאילו פרטי, מורד. אבל המשמעות זה כאילו המטרה. מורד, המטרה, מורדנה, מה זה אומר? המטרה שלנו לציין. יפה. لازم يكمل. המטרה שלנו חייבת להמשיך. חייב להשלים אותה. לקמל لازم يكمل. כאילו חייב להשלים את המטרה שלנו, או לקיים, לא לקיים, חייב להשלים את המטרה. המטרה שלנו חייבת להסתיים אולי? כן. כאילו פה הסדר הנכון, لازم يكمل מורדנה, זה הסדר הנכון. אנחנו חייבים לסיים חובה לסיים המטרה? את המטרה. חובה להשלים את המטרה, או כאילו, כן, או לסיים את המטרה. איך אנחנו נעשה את זה? بالمسيرة الخضراء. כן?
מסיר אל-חדרה זה השם הרשמי של במצעד האירוע, הירוק. אבל מילולית מה זה אומר? מה זה מסירה? מה השורש? צעדה? כן, אבל מה השורש? צעד. במרוקאית. מסיר, תרז? מסיר, לא? סיר. אינשי אולי. סיר, כן? סיר. סיר בעצם זה כאילו לך, אז כאילו הליכה, מסירה זה השם עצם, זה הליכה או הצעדה, מסירה, ולחדרה, מה זה חדרה? ירוקה. נועם, תפעיל גם מיקרופון, רוצה גם לשמוע אותך. חדרה נכון, זה ירוק, מה הירוק מסמל? רעננות, צמיחה. איפה? הולך לכיוון אחר. עדי? את האסלאם. אסלאם, אוקיי, נכון, כי הם פה הולכים להחזיק את ספרי הקוראן. אז בלמסיר אל-חדרה זה כאילו הצעדה הירוקה בעצם, זה כאילו גם הסמל שמשהו שהוא בלי נשק, כאילו משהו ירוק, כאילו לעומת למשל אדום שהוא סמל של דם או לא יודע. טוב, אז מורדנה לازم יקמל בלמסיר אל-חדרה. ניתן לך לסיים את זה, תרז, לקרוא. موردنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء. الله. בדיוק, יפה. אז זה בעצם הפזמון, שזה שהולך לחזור על עצמו כמה פעמים, ואז זה הבית הראשון שאומר, מסירת, עכשיו הוא מתארים לנו מה קרה במצעד הירוק הזה. כמה אנשים הלכו, תרז לא להגיד, מה אתם יודעים? 320,000. נכון, אומרים 300,000, בין 300,000 ל-350,000, אז עכשיו הולכים לתאר לנו מה קרה פד אל-מסירה הדי, בצעדה הזאת. מסירת אומה ושעב. מסירת אומה, מה זה אומה? עם, נכון, כאילו אומה זה, כן, אפשר לאום, עם, כן. אומה ושעב, מה זה שעב? עתיק, לא. פופולר. כאילו אומרים שעבי, שעבי זה יפה, עממי, אז שעב זה עם. שימו לב, המלך, תמיד המלך מתחיל את הנאום שלו, גם המלך הנוכחי אגב, תמיד מתחילים את הנאום שלהם, שעבי אל-עזיז, שעבי אל-עזיז, העם היקר. אז מה זה אומה? אומה, לדעתי זה כאילו יותר כאילו כמו האומה האסלאמית, כאילו המוסלמים. האומה. שיש גם בעברית עדי, נכון? נכון, גם בעברית אומרים האומה. נכון. כן, בעברית אומרים אומה, ברור. אז זהו, זה על אותו משקל. אז גם האומה כביכול לתת לה את העומק הזה הדתי, לדוגמה, כן, כאילו העומק הדתי, כאילו פה לא בהכרח מוסלמים, כי היו גם לא מוסלמים, היו גם אנשים שבאו והשתתפו, שהם נוצרים, כאילו שבאו מאירופה, ורצו לחזק את מרוקו במצעד הזה. אומה זה אמרנו אומה, ושעב זה עם. זה כאילו מצעד של אומה ועם, בולדו ובנתו. בניו ובנותיו. בדיוק. נכון, הם שהשתתפו במצעד הזה. שיערה, סילמו חוב. מה זה שיער? השיער שלה, לא? לא. שלום. הרגשה? שיערה זה השיער שלה, אבל פה שיער. עדי? חשבתי הרגשה, אבל לא בטוחה. לא, זה שוער. שיער דיאל אל-מגרב הוא אללה, אל-וטן, אל-מליק. זה כמו סמל. אולי כדרהם במטבע, הסמל שיש שם זה גם נקרא שיער. כן? שיער זה סמל. השיער, הסמל שלה, סילם וחוב. מה זה סילם? שלום. שלום. ומה זה חוב? שלום ואהבה. נכון, זה הסמל שלה. שלום ואהבה. ולגדי, סעדתו. מה זה אלגדי? זה עתיד, משהו עתידי, לא? נכון, משתמשים בזה רדפיתי? לא, גדי זה כאילו הולך, ומי שהולך, ולגדי, ומי שהולך, ומי שצועד, מי שהולך, מילולית הולך, גדי. בגלל זה נכון רחלי, משתמשים בזה בעתיד להגיד, אני הולך לאכול, אנא גדי נאקול, לדוגמה.
ולגדי סעדתו, מה זה סעדתו? אושר. אני אתן לכם מילה מקבילה שאולי אתם יותר מכירים, ולגדי אביאדו. אביאדו זה כאילו מישהו שאומרים הייתי רוצה להידמות לו או משהו. כאילו איזה כיף לו, כאילו כן. זכה, כן? ולגדי סעדתו. מי כאילו. שצועד אולי נהנה? לא, לגדי סעדתו, כאילו זה אומר, מי שהולך הוא זכה במשהו, כאילו איזה כיף לו שהוא יש לו זכה זכות, יש לו להשתתף, יש לו זכות כאילו בלהשתתף במצעד הזה. ולגדי סעדתו. כי גם רצו לעודד שאנשים ילכו קודם בשיעור. אל תספר. דיברנו על לא לספר טוב. לא, חופשי. אני אוריד את זה מההקלטה. לא, חופשי, חופשי, ההפך. למדנו היום במתקדמים פלוס, דיברנו על הנושא הזה, כאילו בערבית, במרוקאית בעצם דיברנו על הנושא, לא למדנו את השיר, אבל למדנו על הקונטקסט ההיסטורי ודיברנו עליו, והתרגיל שלהם בסוף, זה היה, השמעתי להם את הנאום של המלך, חסן השני, מה שהראיתי לכם גם קודם, ואמרתי להם, תדמיינו שהוא מדבר איתכם, שהוא קורא לכן, האם אתן הייתן הולכות, אם כן, למה? אם לא, למה? כולם רצו ללכת חוץ מטרס, אמרה להם, הצנתום הסירו, הנצנקו מנה. צודק. אמרה להם, אתם תלכו, כאן חף על הרסי. בדיוק, את צודקת. אבל בסוף הם שכנעו אותי. אבל בסוף שכנעו אותם, אמרו לה, יאללה, לכמיון שהוא מג'מועין. יופי. יש משהו לחזור עליו בחלק הזה? או שיש לנו את זה? טוב, אז אני הולך לקרוא, ואז שוואחד פיקום, יקרא. מסירת אומה ושעב, בולדו ובנתו. פה הולד, כאילו בנים, ובולדו ילדים שלו, בנת בנות, בנתו הבנות שלו. שיערها سلم حب والغادي سعداته. شكون يقرأ؟ نعم. شعارها من مسيرة أمة وشعب. مسيرة أمة وشعب بولاد وبناته شعارها سلم وحب والغادي سعداته. برافو عليك. مزيان. ממשיכים לתאר מה היה במצעד הזה. חמלין כתב אללה. חמלין כתב אללה, מה זה אומר? חמלין? חמלין, כן. אותיות האלוקים, אבל מה זה חמלין? לרחם? מחזיקים. מחזיקים, יפה. אני רוצה לראות לכם תמונה. לכבוד המצעד הזה, כאילו יצאו הרבה... כאילו הדפיסו במיוחד קוראן שרשום עליו אפילו מסיר אל-חדרה מן אג'ל אסתרג'ע סחרה, להחזיר את הסחרה, וזה קוראן, הנה זה כתוב עליו אל-קוראן אל-כרים וכו'. אז אנשים חמלין כתב אללה, חמלין מחזיקים את כתב אללה, את הספר של אלוהים, כאילו כוונה לקוראן. ואז הוא חמלין כתב אללה הוא טריqna מוסתקים. מה זה טריq? דרך. מה זה טריqna? דרכנו. מה זה מוסתקים? שימו לב, שופו. יש לנו דרך ישרה עד הסחרה, אנחנו לא הולכים לא ימינה ולא שמאלה, אנחנו הולכים בדרך ישרה בלבד. ישרה בלבד. הולכים קדימה או ישר. בדיוק, זה כאילו הכוונה, אנחנו לא הולכים לעצור, אנחנו לא פונים, לא חוזרים אחורה, לא פונים שמאלה, אנחנו הולכים עד סהרה. אז חמלין כתב אללה הוא טריqna מוסתקים. איחואננה פסחרה. אחינו בסהרה? נכון. יסלון הרחים. יסלון הרחים, הרחים זה כמו להגיד ביקור משפחה. כן? אומרים רחים כאילו לבקר את קרובי משפחה. אז יסלונה כאילו מגיע להם ביקור משפחתי. יסלונה זה לא שואלים? לא, זה פה יסלונה אף חלי אני להעתיד כלפלוש ואנה תנסלק תנסל כלפלוש. תנסל כלפלוש, בא מהסל הזה, לא לשאול. אוקיי. זה כמו להשאיל כאילו משהו. אז פה הכוונה היא שהם מחכים לביקור מאיתנו.
כאילו מחכים לנו, כן? יש לנו משפחה שם יעני. אז حاملين كتاب الله وطريقنا مستقيم إخواننا في الصحراء يسألون الرحيم. אסתר, בא לך לקרוא? כן. كاملين كتاب الله وطريقنا مستقيم إخوانا في الصحراء يسألون رحيم. لا تكسح يפה. ואז אומר יא قصدين الصحراء أبوابها مفتوحة. יא قصدين, מה זה قصد? כוונה. יפה עדי, מתכוונים, אתם שמתכוונים או הכיוון שלכם הוא הסהרה, אפשר להגיד כאילו הכיוון שלכם, כן? זה פה פועל בעצם, יא قصدين. אתם שמכוונים לסהרה בעצם, נכון? אבואבהא מפתוחה. דרכם שהשער שלה פתוח? דלתות. אבואבהא, השערים שלה, הדלתות שלה, דלתות שלה פתוחות. בב זה דלת. האמת הרבים במרוקאית, מה רבים במרוקאית של בב? בואב. לא, במרוקאית זה משהו אחר. ביבן. ביבן, נכון. ביבן. אבל פה הוא קצת, כאילו שפה קצת יותר גבוהה, אז הוא לא יגיד ביבן, אמר אבואבהא, שזה יותר מספרותית. אבואבהא, הדלתות שלה, השערים שלה, מפתוחה. פתוחים. פתוחים, בדיוק. מסירתנה אל-חדרה, נתיג'ה מרבוחה. אז אתם שמכוונים לסהרה, שתדעו, אין לכם מה לפחד, אתם מגיעים שם, הדלתות, השערים פתוחות כבר. פתוחים? שערים פתוחים. ואז אומר, מסירתנה אל-חדרה, הצעדה הירוקה שלנו, היא נתיג'ה מרבוחה. מה זה נתיג'ה? תוצאה. עדי? תוצאה. תוצאה, יפה, מרבוחה. רבח, תרבחו תסעדו. רווח, זה רווח. תוצאה רווחית. ניצחונית. ניצחונית? נצחית או ניצחונית? איך אומרים? לא, מהכוונה לניצחון? אנחנו אומרים רווחית אולי. אבל רווחית זה יותר אבל כאילו... הוא מדבר על ניצחון. תוצאה של ניצחון. כן, בדיוק. כאילו אנחנו ננצח בעצם עם המצעד הירוק שלנו. תוצאה מנצחת. תוצאה מנצחת, יפה. עדי, מזל מחריטיש. مازال يلا نقرأ ونتنا. يا قصدين الصحراء أبوابها مفتوحة مسيرتنا الخضراء نتيجة مربوحة. يا قصدين الصحراء أبوابها مفتوحة مسيرتنا الخضراء نتيجة مربوحة. سليتي؟ أوكي طب ما سمعتش نتيجة مربوحة. היא מושתקת. كان فيها أمن وسلام تاريخ مجد الوطن. فيها أمن وسلام. فيها ماذا فيها؟ יש בה. על מה מדובר פה? יש בה אמונה ושלום? לא, אמן זה לא אמונה. אמן זה ביטחון. ביטחון, בדיוק, אמן. בסלם. שתדעו, המשטרה במרוקו קוראים להם לאמן. לאמן الوطني זה המשטרה כאילו הלאומית, כאילו האמן الوطني, ככה קוראים למשטרה במרוקו. אז אמן זה ביטחון. אז יש בה ביטחון ויש בה סלם ויש בה שלום. לא. תאריך מג'ד الوطن. מה זה תאריך? תאריך. היסטוריה. היסטוריה. נועם, למדת את זה בדיגיטלי, ראיתי שהתקדמת בקורס הזה, זה בטוח למדת. תאריך נכון, אתה צודק, זה היסטוריה. מג'ד الوطن. בואו נלך ללוואטן קודם, מה זה לוואטן? עם. מולדת. עם. זה נאסיון, כאילו לאום, כן? מלוואטן. אללה אל-וואטן, אללה אל-וואטן ולמליק, זה אלוקים המלך והעם. אללה אל-וואטן אל-מליק. אלוהים, par royaume, c'est כאילו la nation.
Comment on va traduire nation? איך נגיד nation, עדי? כיפה שם פה. לאום. נכון, לאום. אבל במובן של שעב, רחל, נראה לי פשוט מילה יותר וטן, כאילו יותר, כאילו, יש בה יותר לאומיות. אז תאריך מג'ד, נשאר לנו המילה מג'ד, מה זה מג'ד? כאילו האירוע הזה, הוא בא לתפארת, כאילו אירוע היסטורי שבא לתפארת העם המרוקאי. מג'ד זה תפארת. אז איך אתה מתרגם את כל המשפט? ההיסטוריה מה? ואת תתרגמי. אני נותן את המילים ואתם תעשו את התרגום. תאריך, זה כאילו היסטוריה לתפארת ההיסטוריה. עם. ההיסטוריה לתפארת הלאום. לתפארת העם? העם, הלאום, המדינה. כן. למה היא תפארת? זה מה שהם הולכים להגיד לנו. בלה חרב בלה סילח. מה זה בלה? בלי מלחמה ובלי נשק. ובלי נשק. בלי מלחמה ובלי נשק. ובאמת, אנשים הלכו בלי, זה גם הלעסקר שהיה איתם, החיילים שהיו איתם, זה היה לשמור על הסדר, כאילו במצד עצמו. החיילים שהגיעו כאילו לגבול, הם לא במטרה כאילו במקסימום לשמור על הצועדים, אבל כאילו לא כאילו באו עם נשק, כאילו החיילים המרוקאים. ולכן זו מועג'יזת זמן. מה זה מועג'יזה? קסם? לא. קסם זה יותר מקסם. ניסים. נס, בדיוק, זה נס. נס של הזמן. זמן, נכון. זה נס של התקופה הזאת, או כאילו הזמן הזה. מועג'יזת זמן. מועג'יזה זה נס, ופה הצע הזאת זה כאילו הצירוף סמיכות. מועג'יזת זמן. וכמו שאמרנו... ניסים, לא? ניסים. איך? ניסים, לא? לא ניסים, זה רק נס. רק נס? כן. זה לא ברבים, זה לא מועג'יזה ברבים, זה פשוט הצירוף סמיכות. אוקיי. يلا رخيلي أنا نقرأ وانتي موراي عفاك. فيها أمن وسلام، تاريخ مجد الوطن، بلا حرب بلا سلاح، معجزة الزمان. فيها أمن والسلام، تاريخها مجاد والوطن، بلا حرب بلا سلاح، معززات زمان. יפה מאוד, בדיוק. אוקיי, סיימנו לתרגם את השיר, יש לכם שאלות? שומעים טוב? גם התזמורת הממלכתית של רבת, הם שעשו את המוזיקה. איפה פיינקום, נועם, תפעילו מיקרופונים.
يلا نوعم نسمعك. وجد راسك تغني سولو. יאללה, דבא انت נועם. אתה מרגיש בנוח לשיר אולי? תשאיר לנו אוקיי. קטע? לא, למה לא? יאללה, אג'י נסמעוק. Mm. להשאיר לך את המילים? Um, או יש לך? I can use them. ידע. Yeah. Okay. Which part? Whatever you want, you choose. لحبتي. Yeah. I love the part with حملين كتاب الله وطريقنا مستقيم إخوانا في الصحراء لساننا رحيم. يا الغادي للصحراء أبوابها أبوابها مفتوحة. مسيرة الخضراء نتيجة مربوحة. أيوة أوبا וואו, אולי תביא איזה שוב בראבו. מנגינה לבית כל הכנסת. הכבוד, יפה. גדול, תברך אללה עליק. יפה. בראבו עליכום קמלין, כל הכבוד. שיהיה לכם שבוע טוב, תברך אללה עליכום. שלמה. תודה יונה, היה ממש מעניין. תודה רבה. Thank you. שלמה. ביי ביי. חבר'ה. ביי.